ברוכים הבאים, אני מאוד מתרגשת, שמי יעל ואני רוצה להתחיל את החרוז הראשון בשרשרת הסרנדיפיטי עם דוקטור תמרה טילמן, שהיא מדענית מולטי דיסציפלינרית, חוקרת סרנדיפיטי, כירורגית, הייתה דיקן באוניברסיטאות בארצות הברית ובסין, והיא גם פרופסור לחדשנות והוגת פילוסופיית יקום מקביל. אבל במילה אחת אני יכולה לסכם אותה כאישה סקרנית. אז תמרה, מה זה סרנדיפיטי והאם יש לזה מתכון? כן, יש מתכון. שלום יעל, שלום למי שלייב עכשיו, מאוד מרגש. ותודה רבה ליעל מילו על ההזדמנות, כי אנחנו פותחים פה שרשרת חדשה של 555, שזה יציר כפיה ומחשבתה, וכנראה יהיה לזה המשך, נכון? בצורת ספר, במיוחד לסרנדיפיטי 555. אז כן, יש לסרנדיפיטי מתכון, אנחנו נדבר על זה יותר מאוחר, אבל בואו נתחיל עם הגדרה כדי שנבין למה המתכון הזה קם. הדרך הקלה להגדיר סרנדיפיטי זה למצוא משהו משמעותי בלי לחפש. אז כבר בתוך זה יש אוקסימורון. לא הלכתי לחפש מלוכה, שאול שהופך להיות המלך, ומצאתי אתונות. זה למצוא משהו שלא חיפשתי, אבל זה לא בלי לעבוד. זה אומנם גילוי לא מכוון, זו תגלית אגב, ככה קראו לזה באקדמיה לעברית, אבל יש לנו כאן בסרנדיפיטי, שזה אירוע משמעותי, תוצאה משמעותית, חוכמת בדיעבד. הסרנדיפיטי מגיע ממדע. המדענים הם האלופים, בעיקר בתחומים של פיזיקה וכימיה. החוכמה שלה בדיעבד היא זו שהביאה להבנה של איך גילויים מרתקים נעשו, כמו כוח הכבידה של ניוטון, כמו ארכימדס באמבטיה, כמו הזרקות של דיו. המצאות, אולי נדבר גם על המצאת המיקרו על ידי ספנסר ב-1945, אבל כמו שאמרת, אני מתעסקת ועוסקת בחקר של הסרנדיפיטי, שזה חלק מהפוטנציאל האנושי, לא בדיעבד, כי אפשר לחולל סרנדיפיטי מכל אירוע מקרי. איך? צריך להבין שזה מסע, זה אוסף של דברים שאם אנחנו נחבר אותם בסדר הנכון, קצת כמו עוגה, כמו מתכון לעוגה, נוכל להגיע לסרנדיפיטי. לשם כך אנחנו צריכים להגביר ערנות ולהבין את כל השלבים, ואני מקווה שאנחנו נדבר על זה. אז בעצם, מה שאת אומרת זה שפיצחת את המתכון לסרנדיפיטי, את יודעת להביא את התוצאות המדהימות והמיוחדות אצלך, אבל לא רק, את היום מלמדת אחרים להגיע לסרנדיפיטי. כן, נכון. בעניין הזה גם עוד מעט נדבר. יעל לקחה את הקורס של יקום מקביל, את הקורס מבוא לחשיבה חדשנית, שבעצם מתרגל איך אתה לוקח מקריות ועושה מזה אירוע משמעותי, ואנחנו מתרגלים את זה על אירועים שקורים באותו זמן, אירועים מקריים שקורים באותו זמן. סרנדיפיטי בעיניי זו הדרך של אנשים רגילים, ככה אני מגדירה את עצמי, להגיע לתוצאות בלתי רגילות, כפי שאנחנו נראה לא רק במדע, אלא זה יישומי בחיי היום-יום. המדענים פשוט זה לחם, זה ה-bread and butter שלהם. הם רגילים לזה במעבדה שלהם. אני רגילה לדברים האלה, למקריות במעבדה. אנחנו גם נספר פה איזושהי מקריות שהתחילה את כל זה, אבל בזה שאני ראיתי את זה קורה אצלי במעבדה, במעבדה של אחרים, חקר של מדענים, הבנתי שיש כאן שיטתיות. והמתכון הזה הוא בעצם השיטתיות. מתכון שיש לו מרכיבים, יש לו דרך הכנה, יש לו אופן חימום, והדרך להדגים את זה, זה תמיד טוב על ידי דוגמה. אז מצוין, אז בואי תדגימי לנו ותספרי לנו איך את נחשפת בפעם הראשונה לתופעת הסרנדיפיטי. אז כנראה מגיל צעיר, אבל הייתי מודעת וערנית בעקבות אירוע שהיה בו צירופי מקרים מרשימים שהתרחש ביום אחד, היום הראשון שלי להתמחות, אני מגיעה, אני ניוביז, אין מישהו אחר שמכניס אותי לעניינים, ואני נופלת בדיוק על התייעצות מחלקתית שהייתה בטיפול נמרץ. מה שקרה שם בטיפול נמרץ עם מנהל המחלקה שהיה שם, שהסביר על אחד החולים שהיה לו נגע סרטני ביד, ושאל שאלות, ובעקבות השאלות האלה
אני הבנתי שאני רואה משהו שאחרים אולי לא כל כך שמו לב אליו. והאולי לא כל כך שמו לב אליו, זה 200 שנה לא שמו לב אליו, וחזרו ואמרו את אותו משפט שהפך להיות מה שנקרא פרדיגמה, שעל פיה פועלים במדע. ברגע שזה קרה, זה היה סיפור של נקודת חן, נגע סרטני, סליחה, איך מוצאים אותו, הוא היה נגע סרטני עגול, כל מי שיש נקודת חן שעבר, כריתה של נקודת חן, גם אם היא הייתה עגולה, יודע שהתוצאה היא לא עגולה ולא קטנה, אלא בערך פי 3 או 4 באורך מאותה נקודת חן, ומה שקרה באותו יום, וההבנה שלי, שיש כאן אירוע שעשה סינכרוניסיטי, שילוב של שני דברים שאמר מנהל המחלקה, שהתבררו שאינם נכונים בסופו של דבר שניהם, והכל מכיוון שאני נכנסתי עם ידע אחר. בנוסף לרפואה, אני גם למדתי כלכלה, ואחד מהדברים שהם לומדים בכלכלה, זה הבנה של גרפים, זוויות, הזזה של גרפים, והמנהל מחלקה דיבר על טכניקה ניתוחית, שיש בה זוויות וגרפים, והראה ציור, שהציור הזה מקובל היה עד לאותו רגע 200 שנה, ואני הבנתי שמשהו לא נכון בציור. זה התחיל את כל המסע של הסרנדיפיטי, ואיך אנחנו מזה יכולים לעשות מתכון אישי, כל אחד יכול להשתמש במתכון הזה כדי לזרז אירועים מקריים, אנחנו מיד נתחיל ולספר את הסיפור. אני זוכרת את הסיפור הזה שסיפרת לי, והחלק שככה חקוק לי בראש זה שבדקת את הזוויות, דיברת לפני שנייה על זוויות בכלכלה, את ממש בדקת את הזוויות והגעת למסקנה ספרי לנו על המסקנה. אז ככה, מנהל המחלקה סיפר על טכניקה ניתוחית שהייתה ידועה, שבה יש יחס בין אורך לרוחב בכריתה של נגעים, וכאמור זו הסיבה שנקודות חן שגם מוציאים אותן, הן בסופו של דבר הן פס ארוך, פי 2, 3 או 4 מהגודל המקורי, והוא דיבר על זוויות, זוויות מקובלות שאמורות היו להיות זוויות של 20 מעלות, במציאות הוא צייר זווית הרבה יותר גדולה שהייתה יותר קרובה ל-120 מעלות, ואף אחד שם לא אמר שום דבר, ואני הסתכלתי על זה ואמרתי, אני היום הראשון שלי בבית החולים, האם אני אומרת משהו או לא אומרת משהו, כשהתקבלתי להתמחות לכירורגיה פלסטית, שזו התמחות מאוד מאוד רצויה ומאוד נחשקת, ואני החלטתי לבדוק את זה, ובעצם אני לא הסתמכתי בלהתחיל את המסע הזה בידע שהיה לי קודם בכלכלה, אבל הדבר הראשון שעשיתי זה מיד אחרי האירוע הזה שבו הוא מתאר את הטכניקה הניתוחית, ואומר משפט אחר, שברפואה אנחנו לא יודעים איך לסגור נגעים עגולים ישירות. זאת אומרת, אם חתכתי עיגול של נקודת חן, אני אצטרך להוסיף לזה עוד חתכים כדי לסגור את זה, כדי שהתוצאה האסתטית תהיה יפה. אצלי בראש זה נקרא סינכרוניסיטי, השילוב של שניהם ביחד, איכשהו הצית לי את המוח ללכת ולחקור את זה. הדבר הראשון שעשיתי, כולם הלכו לחדר אוכל, אני ירדתי לספרייה בהדסה עין כרם. הספרייה נמצאת, ספרייה מאוד מפוארת, פעם עוד היו הולכים לספריות, היום אנחנו עושים הכל אונליין. ובאמת הלכתי וקראתי וראיתי שבמדע, זה מה שמדברים עליו במדע הכירורגיה, במשך 200 שנה האחרונות, לקחתי הרבה מאוד ספרים, ואז חזרתי ומדדתי את הזווית, יש לי עד היום את האליפסה הזאת שסרטט, האליפסה הכירורגית שסרטט מנהל המחלקה, ועברתי הביתה, בדרך הביתה קניתי מד זווית, ומדדתי את הזוויות, והבנתי, יוסטון, יש לנו כאן משהו אחר. זאת אומרת, אנחנו כבר נתחיל בסיפור הזה שבעצם כדי שיהיה מאירוע מקרי תוצאה שהיא סרנדיפיטי, חייב להיות קודם איזשהו ידע. זה חלק מהמתכון, חייב להיות לך ידע וחייב להיות לך ערנות. הערנות אצלי היה ההצמדה של שני משפטים ביחד, שבסופו של דבר, תכף אנחנו נראה, הביאו טכניקות ניתוחיות שהן שונות לחלוטין ממה שהיה. אז ידע, ערנות ופעולה.
ידע היה לי בכלכלה, ערנות, לשים לב שמה שהוא אומר ומה שהוא מצייר זה לא אותו הדבר, לשים לב שבו זמנית הוא אומר משפט אחר, שאי אפשר בכלל לחבר נגעים עגולים, ולקחת את זה למקום אחר. עכשיו אני רוצה רגע לעצור ולהגיד, אנחנו מספרים פה סיפור של כירורגית, ויכול להיות שמישהו שומע ואומר, אבל זה לא יכול להיות שזה קשור אליי, כי היא כירורגית, יש לה כל מיני ידעים אחרים, איך זה בכלל קשור אליי? זה קשור לכל אדם, מכיוון שאם אתה לוקח את השילוב הזה של הבנה מה זה ידע, ואם אין לך את הידע, אתה צריך לרכוש את הידע. איזה סוגים של ערנות אתה צריך לפתח? אגב, ידע זה לא רק ידע מאורגן של אוניברסיטה, אני יודעת כלכלה, אני יודעת רפואה, אלא זה גם 5 רמות ידע שאנחנו מלמדים בפילוסופיית יקום מקביל, שהיא למשל, אחד הדברים הכי מסעירים זה מה שאני לא יודעת שאני יודעת. זאת אומרת, אני כשישבתי שם עמדתי שם, באותו ייעוץ, אני לא ידעתי שאני יודעת שלא רק המשפט הראשון שהוא אמר הוא לא נכון, אלא גם השני הוא לא נכון. והם היו שני משפטים לא קשורים אחד לשני. לפתח, אני, כן, סליחה רגע. אז אני רוצה רגע לקחת אותך 7 שנים קדימה. זאת אומרת, באותו רגע של ההתמחות, הבנת שיש שם איזשהו אירוע שלא מסתדר, ישבת, חקרת, נכנסת לספרייה, ובדקת את הדברים וראית שזה לא מסתדר. עכשיו, בוא נקפוץ רגע 7 שנים קדימה, להולנד. תספרי שבע, לנו איך שם זה מתקדם. 7 שנים קדימה קורה בדיוק אותו אירוע בהולנד. בדיוק אותו אירוע. אני בתת התמחות במחלקת הפעם דרמטולוגיה, אה, לומדת ניתוחי מוס, אז עברתי השתלמות, התמחיתי, אני מומחית באירופה, גם לניתוחי מוס, שזה ניתוחים של סרטני עור, וכמה ימים לתוך ההתמחות, אנחנו יושבים בישיבת צוות, ומנהל המחלקה מראה תוצאה איומה, איומה, של מישהי שהוציאו לה נגע מאמצע הלחי, עם צלקת באורך פי 5. ואני שואלת, למה? ואז הוא אומר, כי אי אפשר לסגור נגעים עגולים. אין בכירורגיה. עכשיו, בדיוק אותם משפטים ששמעתי 7 שנים קודם, בהבדל אחד. על הידע ועל הערנות נוסף משהו בדרך. מכיוון שאני הייתי מאוד מושפעת מהאירוע הראשון שלי, ביום הראשון שלי להתמחות, אני גלשתי 7 שנים ופיתחתי 2 טכניקות ניתוחיות, שאגב לא פרסמתי עד אז. ואז אמרתי למנהל מחלקה, כן אפשר לסגור. אז הוא אמר לי, בואי, נלך לחדר ניתוח, יש עכשיו מספיק ניתוחים, נבחר ניתוח אחד ותראי לי. גמרנו את זה, חזרנו בחזרה, הוא אומר לי, לא פחות ממדהים, ואני מזמין אותך לכתוב על זה דוקטורט שני. וזה מה שקרה. זאת אומרת, נכנסתי כבר על הסרנדיפיטי הראשון שלי, שזה היה כאילו, אם זה עוגת שכבות, אז זו הייתה העוגה הראשונה, השכבה הראשונה. פתאום מתלבש משהו בכלל לא בסקופ שלי. בכלל לא חשבתי שמזה ששמתי לב לטעות שקיימת כבר 200 שנה בספרות, ובשביל עצמי עשיתי טכניקה ניתוחית, זה ייגמר כעבור 3 שנים, מהרגע זה, שהתחלתי את ה... תכלס זה 7, כן? זה 7 שנים הראשונות, פלוס ה3 שנים של הדוקטורט. נכון, נכון. ועל זה נבנה סרנדיפיטי אחר, שהוא בעצם סיפור סרנדיפיטי חדש. קשור לסיפור הראשון, אבל אם לא הייתי שמה לב אליו בסיפור הראשון, לא היה קורה הדבר השני, אחר כך היה גם סיפור של, זה הפך להיות גם תחום מלא בנושא חדשנות, מכיוון שהחדשנות מחייבת אותך את 3 הדברים האלה של המדע. זאת אומרת, עצם הפעולה שעשיתי בפעם הראשונה, הסיטה את מהלך חיי למקומות אחרים, לאנשים אחרים, לדוקטורט אחר, ובכלל משם אחר כך כבר הגענו לסין. אז כמו שיש, כן.
מה שמפליא בסיפור הזה ומה שאני אוהבת, זה שכן, אנחנו תכף נחדד את המתכון שלך לסרנדיפיטי, זאת אומרת שאנחנו יכולים לעשות את אותן פעולות, ואנחנו כל פעם נקבל אירוע משמעותי אחר חשוב בחיינו, שיסיט אותנו לאיזשהו כיוון ונתיב שלא חשבנו שאפשרי, ואני רוצה לחדד את זה שהאירוע הסרנדיפיטי מבחינתי הוא כמו ההפתעה של ביצת קינדר. אנחנו לא יודעים איזה אירוע סרנדיפיטי יהיה, אנחנו יודעים אבל שהוא יהיה. כן. יש כאן האנלוגיה, אני מאוד אוהבת את האנלוגיה של המתכון, כמו שיש מתכונים לעוגות, יש מתכון לאזור הגאונות, באותה מידה יש מתכון לסרנדיפיטי, אבל כמו שאת אמרת, זה מתכון לעוגת הפתעה, לביצת קינדר. למה? אני אשים בדיוק את אותם מרכיבים, והתוצאה תהיה שונה. בדיוק את אותו אירוע. אבל סדר אחר, עשיתי פעולות לפני כן, יצא משהו אחר שאין לי מושג מה זה המשהו האחר. אני יכולתי להיכנס סתם לוויכוח עם מנהל המחלקה, הוא היה אומר, מדברת שטויות, ולא היה עושה שום דבר. הוא היה פשוט איש מאוד סקרן, זה אלמנט מאוד חשוב. מנהל המחלקה הראשון שלי לא היה כל כך סקרן, השני היה מאוד מאוד סקרן, איש סקרן, וגם איש כזה של חושים, הוא היה יבואן היין של כל דרום הולנד, הוא היה פותח בקבוקי יין, ולפי הריח של הפקק היה מחליט אם היין טוב או לא טוב, איש מאוד חושני כזה, חלק מזה היה בו אלמנט של סקרנות. אז כן, אם אנחנו לוקחים את המרכיבים, כל המרכיבים של עוגה זה זהים, יש את החלק של היבשים, כן, את הקמח ואת הסוכר, יש את החלק של החומרים הרטובים, שמן, ביצה, חלב, ביחד הם יוצרים דבק, אבל יש גם חומר התפחה. אם אני לא התפחתי את זה במשך כל התקופה הזו, לא יצא כלום. אם אני לא יצרתי מזה, הייתי יכולה להגיד, כן, זה נכון מה שהוא אומר, או לא, זה לא נכון, מדדתי. יש הבדל בין לא, זה לא נכון, מדדתי, ללא, זה לא נכון, והמצאתי טכניקה ניתוחית. יש הבדל משמעותי בין שניהם. האחד זה נו, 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 זה לא נכון, הנה אני אראה לך, אני מודדת. השני זה, תסלח לי, אני נמצאת במקום אחר. ההבדל המשמעותי הוא ההבדל באיזה עוגה תצא. תצא עוגה אחרת. יצא סרנדיפיטי for sure. אם עשית את השלושה שלבים האלה של המרכיבים, שזה ידע, ערנות ופעולה, התראיינתי פעם אצל אברי גלעד, והוא נתן לי לזה ראשי תיבות, הוא אמר, יעף, אנחנו עפים על זה, אז ידע, ערנות ופעולה. עשית את מקסים. השלבים האלה, תקבל. כל פעם עוד תקבל משהו אחר, כי זה לא תלוי רק בך, תלוי גם באינטראקציה, תלוי בתנור הזה, באינקובטור הזה. כמה חום יהיה, את לוקחת את אותה עוגה, אני אשאל את כולכם פה, לקחתם מתכון של עוגה, שמתם בתנור שלכם, לא יצא, נכון? לפעמים. למה? לפעמים. כן, התנור שלנו זה אחר, למשל יש לי פה בבית עכשיו תנור מאוד מאוד ישן, כל מה שאני עושה שם אני צריכה להעביר את זה לקומות אחרות, יש כאן אלמנט של אינקובציה, וכן, זה יכול לקחת שנים, לי זה לקח 7 שנים ועוד 3 שנים, היום אני מלמדת אותך לעשות את זה, או אותך, לעשות את זה ככה, באותו רגע, בעסקים, ו... ואולי יעל תספר, מכיוון שאת עשית את יקום מקביל, ועשית את שאלת טילמן, ובעיניים, בואי תספרי בעיניים שלך, איך המתכון הזה לסרנדיפיטי, עם פילוסופיית יקום מקביל, איך זה עבד בשבילך? האמת היא שזה היה מדהים. אני הגעתי אלייך בלי להכיר אותך. אני ראיתי פרסום של קורס יקום מקביל, ומה ששווה את עיני זה שאת הולכת ללמד אותי על רמות ידע שאין לי מושג שיש לי אותם, וחדשנות, חדשנות אישית, ובכלל, לפתח את החדשנות. ואמרתי, אוקיי, אני מגיעה. המפגש הראשון היה, אני הייתי עמומה. מלא ידע, ורציתי לשמור את הידע הזה, לוודא, זה היה המפגש הראשון, ידעתי שיש עוד, נדמה לי, 5 מפגשים אחר כך, והיה חשוב לי מאוד לזכור את הכל. היו שם כל כך הרבה פנינים, אז אני פשוט סיכמתי את החומר בדרך שבה אני רגילה לסכם. יש לי הפרעת, סתם בשביל לשים את הקונטקסט, יש לי הפרעת קשב,
ואני גם עובדת כארכיטקטית ענן בהייטק כבר כל כך הרבה שנים, ואז פיתחתי לי את השיטה שלי איך לסכם, אני קוראת לזה one pager, בצורה שגם אני אבין אחר כך, כי אני יכולה לסכם חופשי, אבל אני צריכה להבין. ומכיוון שכבר עשיתי את העבודה עבורי, אז אמרתי, בסדר, בוא נהיה נדיבים, ושמתי את זה בקבוצה. בקבוצה של משתתפות הקורס, לדעתי היינו משהו כמו 50 נשים, משהו כן. כזה, נשות עסקים, ואז אנחנו מדברים על הידע שלי, ואנחנו מדברים על פעולה מקרית לחלוטין שפשוט החלטתי לשתף, ומה שקרה אחר כך פשוט הימם אותי. פנו אליי נשות עסקים ואמרו לי, מה שעשית עכשיו, הסדר הזה שעשית, אנחנו רוצים שתבואי אליי, אלינו ותעשי את זה אצלנו בעסק. וככה זה באמת היה. עוד לפני שסיימתי את הקורס כבר היו לי לקוחות מהקורס שלך, למדתי המון, וזה שינה לחלוטין את התפתחות העסק שלי, ואני יכולה לספר שגם רגע, בואי נעצור הקורס, לפני שאת ממשיכה, בואי נעצור כדי שנעצור על הידע, ערנות ופעולה, בסדר? נעשה את הדבר הזה. אוקיי, מעולה. מה היה הידע של יעל? הידע של יעל זה, אני באה ללמוד משהו, יש שם הרבה דברים שאני רוצה לשמר. אני לא אזכור את זה, זה ערנות, אני לא אזכור את זה. אבל אני יודעת שיש דרך מסוימת שאם אני אסכם את זה לעצמי, אני אזכור את זה, ויותר מאשר אני אזכור את זה, אני גם אוכל לחזור לזה אולי בעוד כמה פעמים, ואז זה ידע, ערנות, פעולה היא מסכמת. אגב, הוואן פייג'ר של יעל, שזה המצאה, תת המצאה שלה, בתוך המצאה שהיא פרודקטיביות ב, ב, במנהל, היא שמה את זה בקבוצה, ואנשים פשוט הזדהו. מי שלא הבין את השיעור הראשון, או לא יכל לזכור את הכל, ראה את זה מול הפנים ואמר, איזה סדר יעל עושה לי. ידע, ערנות, פעולה, הביאה, אני אקרא לזה, לקרם הראשון, בתוך העוגה, על השכבה הראשונה בתוך העוגה הזאת של הסרנדיפיטי, אבל זה לא הפסיק שם. נכון, מה שקרה זה שהקורס יקום מקביל, יהיה לנו עוד לדעתי כמה דקות גם לדבר על זה, קורס יקום מקביל גילה אצלי, נתן לי את הבהירות ואת אותם רמות ידע שאני לא ידעתי אפילו שאני יודעת שהן מיוחדות, וזה בעצם לעשות סדר לאנשי קשב, בתור אשת קשב שחיה כבר כל כך הרבה שנים בעולם שהוא כולו עולם מסודר ופוקוס, שזה עולם ההייטק. ו3 חודשים אחרי סיום הקורס אני באתי אלייך והפתעתי אותך, נכון? הפלת אותי מהכיסא, הייתי אומרת. ופשוט הגשתי לך ספר. כן. כתבתי ספר לאנשים, אנשי עסקים, איך לסיים פרויקטים בעסק, ולאנשי עסקים עם הפרעת קשב, כי זה מה אז כן. שקיבלתי. אני אספר לכם שאת הקורס הזה אני העברתי מסין. אני הייתי אז דיקן לחדשנות בסין, ויעל מצלצלת אליי ואומרת לי, זה בסדר אם אני אקדיש לך ספר? אמרתי לה, איזה ספר את הולכת לקנות עכשיו באמזון ולהקדיש לי? אמרתי לי, לא, אני כתבתי ספר, כי אני הבנתי במהלך הקורס איתך, שיש לי ידע שאני חייבת לשתף את העולם. בתוך 3 חודשים היא גמרה את הספר, היא כתבה לי הקדשה שם, באמת נפלתי מהכיסא, והיופי של זה שמישהי שהבינה את הרמות, על ידי חשיפה של רמות ערנות, היא הבינה דברים שהיא לא ידעה שהיא יודעת. שהיא יודעת לעזור לאנשים כמוה, ואגב, כמו אחד מהילדים שלה, להתחיל פרויקטים, כולנו יודעים, אנחנו אלופים, לסיים פרויקטים, לגרום לילדים שהם ילדים שקשה להם היום בבתי ספר, להפוך להיות אנשים יותר, שמתפקדים יותר טוב עם הפרעת הקשב שלהם, ומצליחים. היום היא מנטורית גם להורים וגם לילדים, ובאמת זה הסתה של כל הקריירה, מדבר אחד, מ-one pager, מלעשות פעולה מבוססת על ידע וערנות שלי. אבל בזה זה לא נגמר.
אני רוצה רגע לסכם, ויש לנו עוד כמה דקות, אז כן, אני אשמח לשמוע עוד סיפור שלך, וזה הסיפור המופלא בסין. אז מה שאת אומרת זה ואנחנו חווים את זה, יש לנו המון אירועי מקריות בחיים, ואם אנחנו לא נהיה ערניים להם, אז אנחנו ניתן להם פשוט לחלוף. והדרך לחולל סרנדיפיטי, זו אותה עוגה סרנדיפיטי של אירוע מאוד משמעותי בחיים שלנו, בין אם זה בקריירה או בחיים האישיים, זה לפתח את הערנות לאותם אירועים מקריים, להבין מה הם עולמות הידע שלנו ולעשות פעולה. עכשיו, יש לנו כמה דקות ואני אשמח אם תספרי לנו את הסיפור של סין, שהוא מופלא בפני כן. עצמו. הסיפור של סין זה סיפור, גם כן, עוד פעם, עוגת סרנדיפיטי על עוגת סרנדיפיטי על עוגת סרנדיפיטי. הילדה שלנו בכיתה ד' חוזרת יום אחד הביתה ואומרת לי, אני נוסעת לסין. אמרת לה, יופי, לארוז? היא אומרת לי, לא, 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 היו מחילופי סטודנטים בכיתה י"א, נוסעים לסין, אני נוסעת בכיתה י"א לסין. אמרתי, בסדר, ושמתי בצד, חייכתי לעצמי, אכן בכיתה י' היא נבחרה לנסוע לסין, היא הייתה מצטיינת כל השנים, פשוט היא שמעה על הדבר הזה. אירחנו אצלנו בבית ילדה סינית, הילדה שלנו עומדת לנסוע, ואז אני אומרת לבעלי, תקשיב, הבעלי אומר לי, איזה יופי, אנחנו ניסע לנו למזרח הרחוק, פעם לפיליפינים, פעם לתאילנד, פעם לסין. אמרת לו, מה זה אנחנו ניסע ונחזור, ניסע ונחזור? אז הוא אומר לי, כן, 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 אנחנו זוג חופשי עכשיו. בקיצור, אמרת לו, טוב, אני אמצא עבודה בסין. הוא אומר לי, את עם הפנטזיות שלך. פניתי לשלושה מנטורים. פניתי להם, אמרתי להם, תקשיבו, יש לי את הרקעים האלה, אני דיקן, הייתי דיקן, בדיוק סיימתי להיות דיקן בבית ספר לרפואה, מתעסקת בחדשנות וכולי וכולי, לקחו אותי בסוף להיות מרצה לחדשנות. יומיים לפני שאנחנו צריכים לטוס לחו"ל, נסגרו השמיים של, זה הסרנדיפיטי מספר 1, אני מקבלת משרה ללמד חדשנות. נסגרו השמיים בין סין לבין ארצות הברית בגלל קוביד. הבת שלנו בסופו של דבר לא טסה, ואני אומרת לעצמי, איך אני הופכת להיות אדם משמעותי מאוד לאוניברסיטה הזו. ואז התחלתי לפתח בשבילהם מרכז קריירה. בקיצור, התחלתי לפתח להם פרויקטים שלא היו להם, זו הייתה אוניברסיטה חדשה, אוניברסיטה דוברת אנגלית. כעבור חצי שנה הגענו לסין כולנו, ואני כבר הגעתי למשרה של דיקן. מלבוא ולחפש מקום, לשים את הגוף שלנו כדי לישון ומשם לטייל בסין, כעבור חצי שנה זה הפך להיות משרה של דיקן, וכן, בדיוק באותו הדבר, כי אני זוכרת שחזרנו משדה התעופה, כי שלחנו את הילדה הסינית שהייתה אצלנו, ואמרתי למייקל, שמענו בדרך שסגרו את השמיים, טראמפ רב עם נשיא סין, וסגרו את השמיים דו צדדית, לקח לנו כמעט שנה לקבל את הוויזה לסין, אמרתי לו, תוריד אותי באמצע הדרך, הלכתי כמעט שעתיים ברגל משדה התעופה של לוגן עד הבית שלנו, ואמרתי, אני בונה לי תוכנית, ואם התוכנית הזו נכונה ואני יודעת לעשות את זה, זו תהיה התוצאה, וזו הייתה אכן התוצאה. זהו. מדהים, מדהים. אני רוצה להגיד שבעצם נתת לנו את המתכון, שזה יעף, ידע, ערנות ופעולה, כדי להגיע לאירועי סרנדיפיטי בחיים. ואת מלמדת את זה ועוזרת לנו לתפוס את אותם אירועים מקריים בחיים בקורס שלך, יקום מקביל. ולפני שאנחנו נסיים, אני רוצה לומר שיש משהו מיוחד שמעט מאוד אנשים יודעים על הקשר שלך לסרנדיפיטי. ספרי לנו. שגם הפתיע אותי, ואגב בפעולה זה לא סתם פעולה, אנחנו לומדים כלים מאוד ספציפיים, חלק מזה זה שאלת טילמן, הליכת טילמן, הדבר אולי הכי שהדהים אותי בעניין סרנדיפיטי זה שנקבע יום הסרנדיפיטי הבינלאומי לפני 10 שנים, והיום הזה זה 18 באוגוסט, וזה גם יום ההולדת שלי. מדהים. זהו. ובאמת אנחנו הגענו לסוף התוכנית, והיה מרתק להיות, ואני סקרנית לדעת מי יהיה בפרק הבא. בפרק הבא תהיה מישהי מכאן מסיאטל, שהשתתפה באחד מארוחות הסרנדיפיטי, אני עושה ארוחות סרנדיפיטי, שבה אני מלמדת את כל הדברים האלה, והסיפור שלה
הוא סיפור לא יאומן שבנה למישהו אחר פרופסורה. סיפור לא יאומן. אז באמת סיפור סרנדיפיטי עסיסי בפעם הבאה. מרתק. תודה רבה. תודה רבה על ההזדמנות פה תודה לראיין יעל, אותך. תודה. ותודה לשתי היעליות ותודה לרחל. תודה לכם.